כלום. מיקי, שקט. אבא, אני רוצה לשאול אותך משהו. אבא, כמה אתה מרוויח בשעה? למה אתה שואל דברים כאלה? זה סדי? בבקשה, תגיד, אבא. נו, נגיד 100 שקל. אני רוצה להלוות ממך 80 שקל. 80 שקל? מיקי, מצאת צעצוע חדש? מיקי, אתה ישן? לא, לא. מיקי, סליחה, הייתי עצבני. הנה 80 שקל. מה אתה רוצה לקנות? הנה עוד 20 שקל שלי, יוצא בדיוק 100. אני רוצה לקנות שעה מהעבודה שלך. תחזור מחר מוקדם יותר, בבקשה.